התעוררות עם בלה אשור, כל יום שלישי בשעה 8, רדיו החיים הטובים. ערב טוב לכל המאזינים, אנחנו בשידור נוסף. אני עדיין בנושא של אהבה. אני רוצה להגיד ערב טוב גם לרועי, ישר כוח על התוכנית, על הרדיו, על האפשרויות שנפתחות פה. והיום בתוכנית יש לנו אורחת. אורחת יקרה ביותר. יושבת איתי כאן רוחמה רד. אני רוצה להציג את רוחמה. ערב טוב בלה אשור, חברתי היקרה. כל כך... ערב טוב גם לרועי. כל כך כיף לארח אותך פה באולפן הנחמד שלנו. כבר חיכיתי לזה. זה מאוד מאוד נעים. ואני חושבת שאין כמוך לדבר על אהבה. וואו, תודה. אני חושבת שאין כמוך להבין את המושג הזה. אני חושבת שכל החיים שלך את חיה בתוך ההמשגה הזאת שקוראים לה אהבה. כי באהבה יש המון נתינה. נכון. באהבה יש הרבה אכפתיות, הרבה רצון. באהבה, אני חושבת שאת עושה את זה ממש יפה, את תמיד רואה את האחר. משתדלת, כן. והרבה פעמים את שמה את האחר אפילו לפנייך. ואני חושבת שזה בא ממקום של נתינה מאוד רחבה, מאוד מלאה, ובאה מהלב, באה ממקום שהוא לא מחפש לעצמו טובות הנאה כאלה או אחרות. אני מודה שבזה אני ככה, הדמות שהשפיעה עליי מאוד זה אמא שלי, עם הנתינה האינסופית הזאת. עד כדי הקרבה, אני למדתי ככה למצוא את ה... איזון הזה בין לבין, אז, אבל אני נותנת, אבל אני גם יודעת לקבל, כי אני נהנית מהדברים שאני עושה ונותנת, אם זה בשירה, אם זה בעוד דברים שנדבר בטח בהמשך. כן, בהחלט זה משהו שבא לי עם חינוך מהבית. ו... אז קודם כל מאוד התמזל מזלך לגדול בכזה בית, נכון. שהוא היה תומך ואוהב ונותן. נכון. ואני רק רוצה להגיד בפרק, מאמר מוסגר שבמילה הקרבה יש גם את המילה קרבה. נכון. קרבה שלנו לבורא עולם, קרבה שלנו לאחר, קרבה שלנו לחיים עצמם. נכון. הקרבה הזאת כל כך חסרה לנו, כי מה קורה כשאין לנו את הקרבה הזאת? אנחנו מרגישים נורא בודדים. ואנחנו לא תמיד יודעים או מחברים את זה לקטע של רגע, למה שאני אתן? למה אני חייב לו משהו? מה יצא לי מזה? וכשיש לנו את החשבונות האלה, אז אנחנו לא בהקרבה, כלומר אנחנו לא בקרבה. נכון. וזה לא תמיד שלילי, לפעמים יש בזה המון חיוב. שוב, אני אומרת שהכל תלוי במידה ובאיזון. אם אדם מקריב משהו שאחר כך לא חסר ממנו מזה, אלא דווקא ממלא אותו יותר, זה משהו שמאוד רצוי. נכון, ואני חושבת... זה מזכיר לי את הרב קוק, את יודעת. נכון. כן. אבל אני חושבת שאת המסלול הזה את מצאת ביוגה. נכון. את האיזון הזה, האיזון הזה שבא בדרך ובאמצעות הגוף. נכון. שאומר לנו בתור התחלה איזון. יפה. איזונים. איזון, כן. המילה יוגה בסנסקריט זה איזון. איזון בין גוף ונפש. ואני מוצאת גם, חושבת שזה גם רוח. אדם יכול להגיע לאיזון הזה רק במצב שהוא מתחיל את כל העבודה הגופני, את כל העבודה שלו עם הגוף כדי להשתיק את ההכרה, וברגע שההכרה שקטה יותר הוא יכול לעשות את חשבון הנפש שלו. לכן אנשים שעושים יוגה מוכרחים להיות אנשים שהם נקיים הרבה מאוד, אני כך מאמינה, אני ככה מרגישה שאדם שיכול להגיע לשקט הזה הוא אדם שהוא יודע ש שהוא יכול לשבת בשקט, והוא עשה דברים טובים עם עצמו ועם החברה, ואין לו רגשות אשמה על דברים שהוא עשה. זאת אומרת ש
אדם שמגיע למצב הזה שיכול לשבת במדיטציה, זה אדם שמבין שהוא חייב להיות נקי וחף מכל מיני דברים לא רצויים, בוא נגיד ככה בעדינות. אוקיי, עכשיו אני, כן. את אמרת דברים נורא חשובים, ואני אגיד את זה לרגע בשפתי שלי. כן, אתה מראיין את ה... לא, את מכירה אותי, תמיד יש לי את השפה שלי. כן, אני מאוד אוהבת לשמוע אותך תמיד, והייתה לי ככה כל הדרך שבאנו יחד, אז תמיד אני נהנית לשמוע אותך, ומזל שיש לי אותך כחברה כזאת. מזל שיש לי אותך, אבל בואי תראי. כן. כשבגוף שלנו, וזה אני יודעת גם כן דרך היוגה, כי גם אני עושה ועשיתי המון יוגה. כן. אני לא מורה ליוגה, אבל אני עשיתי המון יוגה. כשיש לנו רגשות לא טובים, כן. אנחנו איפשהו בגוף מקובצים. נכון, משהו בחוסר שקט. משהו בשרירים מקובץ. נכון. הקיבוץ גורם לחוסר שקט. נכון. אנחנו הרבה יותר מודעים לשרירים ההיקפיים, הגדולים. אנחנו הרבה פחות מודעים לשרירים הקטנים, ועוד פחות מודעים לשרירים הטבעתיים שלנו. ועל כל זה עובדת היוגה. נכון. וכל קיבוץ, כל קיבוץ כאילו מקבע ומשמר רגש מסוים לא רצוי, או תפיסת עולם מסוימת שגורמת לבן אדם להימנע. אני לא, אני לא מתחבר, אני לא אוהב, אני לא רצוי, אני לא אוהב, כל מיני הימנעויות מהסוג הזה. ומן הסתם זה רק תורם לקיבוץ. ברגע שאנחנו בעזרת היוגה משחררים ומרפים שרירים שלא היינו מודעים אליהם אפילו, פתאום גם התודעה משתחררת, פתאום המחשבה יכולה להגיע למקומות שלא הגיעה קודם, כי הייתה מקובצת. יפה, נכון. זה מאוד מאוד יפה ונכון. ודרך אגב, כשמתחילים שיעור יוגה, אז כשמתחילים אותו, מתחילים דווקא בהרפיה. כלומר, כבר אתה יכול להתחיל לעשות עבודה עם הגוף שלך כשאתה רפוי. אתה לא יכול לקבץ שריר כשאתה בעצמך מחובץ. זאת אומרת שהשריר עצמו כבר מחובץ מדברים אחרים. אתה מתחיל שיעור יוגה שהגוף רפוי, ורק אחר כך אתה יכול לעבוד עם השרירים. ובסוף השחרור מגיע לגמרי. תגידי כמה מילים על היוגה המיוחדת שאת למדת ועושה. אני בעצם התחלתי, הגעתי ליוגה מתוך איזושהי מצוקה, מצוקה אישית, משפחתית. אחותי נרגה בפיגוע לפני מעל 20 שנה, וחיפשתי דרך ככה להבריא מהקושי הזה. אמרו לי לעשות יוגה, ואומנם כשהייתי בתקופה של האבל, אמרתי לעצמי, אני צריכה להתאבל, זה בסדר, אם אני מרגישה לא טוב, זה חלק מהתהליך, אבל בכל זאת זה היה לי בראש. כשהגעתי לרעננה, ראיתי ככה, לא במקרה, אני מאמינה ששום דבר לא במקרי, ראיתי שיש מקום שבו מלמדים יוגה, והרגשתי את הטוב הזה שהגיע בדיוק בזמן הנכון, והתחלתי לחקור את זה. הלכתי ליותר שיעורים, הלכתי ללמוד רג'ה יוגה, הטה יוגה, למדתי שנתיים קורס מורים ליוגה, כאשר עבודת הגמר שלי הייתה שכלול היכולת הקולית על ידי עבודה עם היוגה, מתרגילי יוגה. זאת אומרת, מדהים. מצאתי את הקשר של הקול, של השירה שלי, של העוצמה של השירה והשקט והרגש בהרבה מאוד דברים שהיוגה חידדה לי. ובשנה האחרונה גם סיימתי קורס שנקרא יוגה תרפיה, שבו בקורס הזה למדתי גם לטפל באנשים דרך היוגה, ואני מאוד מאוד נהנית. זאת הייתה שנה שנתנה לי כל כך הרבה, והחלטתי שבשמונה שנים האחרונות אני את הדבר הזה מביאה להורים שקולים, בעיקר אמהות שקולות, מפני שזה עזר לי כאחות שקולה. אז שמונה שנים תרמתי לתת שיעורי יוגה לעמותת משפחה אחת, אני עדיין ממשיכה, אבל גם אני קצת עובדת בזה, וכמובן בשירה ובפיתוח קול, כל הדברים האלה שאני מאוד מאוד אוהבת, ככה שילוב של שירה, יוגה, קול, פיתוח קול. אני חושבת ללמד. שאת לא תעשי שום דבר שאת לא באמת אוהבת. אני חושבת כן, ששום דבר... לי. זה עניין של עמדה נפשית. אני כן. חושבת שזו עמדה של מאיפה את באה לאנשים, לעולם, לעצמך. כן. כאילו, גם כשאת מדברת,
יש אהבה בקול שלך. זה, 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 זה כזה דבר מדהים. זה כמו שאת עושה, כמו שאת מטפלת רוחנית ומתמחה בכל כך הרבה תחומים. אז כל השמנים המיוחדים שיש לך, שזה פשוט, הכרתי אותך דרך השמנים, האתרים שאת... נכון. כן, וגם, גם לך התמזל מזלך. זאת אומרת, אני מרגישה שהייעוד של האדם זה משהו שהוא נולד איתי והוא יודע שזה מה שהוא הולך לעשות, וזה טבוע בו. אדם לא יכול לבקש לעצמו להיות משהו שאין בו, משהו שהוא... משהו שהוא לא נועד לו. בדיוק, נכון. משהו שהוא לא נועד לו. אז אני חושבת ששתינו תמימות דעים לחלוטין לגבי המסלול שלנו, של החיים, שהוא שזור אהבה. כי אני לא אוכל לעולם להדריך אנשים, או לטפל באנשים, או לכוון אנשים, לא משנה מה אני עושה, אם אני לא באמת אוהבת. אוהבת אותם ואוהבת את מה שאני עושה. כמו שאת לא יכולה לעשות יוגה, או לשיר, או לא משנה מה את עושה. שיר אם... שאני לא אוהב, למשל. בדיוק. כן. שאין, את לא יכולה לא לאהוב את זה, את כן. לא תעשי את זה. נכון. את פשוט לא תעשי את זה. נכון. פעם הבת שלי אמרה לי, כשאת מבשלת, את שמה את הלב שלך באוכל. הוא תמיד כזה טעים. כן, וכשאני נכון. מוסרת את המרשם למישהו, את אותו מרשם בדיוק מוחלט, זה לא יוצא אותו דבר. כן, נכון. כי הרגש הזה של אהבה, כשהוא נמצא, הוא נמצא בהכל. כמו שאומרים על אוכל שעושים אותו ביום שישי לקראת שבת, יש בו זה... זה אוכל לקראת שבת, כן, זה משהו מאוד כן, מוגדר. כן, נכון, בהחלט. לכן, כן. לכן גם אדם לא יכול להגיד לחברו שהוא אוהב אותו, אם זה לא אמיתי, כי זה נשמע מיד מזויף. כן. זה לא נתפס, נכון. אין שמה... אין שם את, את המגנט השני שיקלוט את זה. נכון. אי אפשר להגיד לבן אדם שכועסים עליו, אם לא באמת כועסים, כי שוב, זה לא משדר את זה. נכון. זאת אומרת, הרבה פעמים אנשים אומרים אהבה ומספרים אהבה, ומתפלים שלא מאמינים להם, כי אם זה לא באמת שם, זה לא נתפס, זה לא נכון. נדבק. זה מורגש מיד. מיד, זה, כן, זה חייב להיות. נכון. את יודעת, בלה, אנחנו חברות, וזה מין שיחה כזאת גם קצת אישית, מדברים על אהבה. אני יודעת שיש איזה משהו, יש לי איזה בעיה, איזה מין רגע של איזה קצת ירידה או משהו. אני יודעת שאני מתקשרת אלייך, אז את נותנת לי משפט אחד, וזה מסדר לי את כל המחשבה. אני כל כך שמחה לשמוע. כן, באמת. את יודעת, לפעמים את אומרת לי משפט אחד, רק לסדר משהו במחשבה, להוביל את הדברים, לפתוח אולי איזה מגירה אחרת במוח, והדברים מסתדרים. את יודעת, בדיוק בשיעור הקודם, דיברתי על זה די בעריכות, איך הכל במחשבה. כן, נכון. הטוב שלנו במחשבה, הלא טוב שלנו במחשבה, הקיום שלנו במחשבה, והפלא ופלא גם אי הקיום שלנו במחשבה. כן. ולכן גם כשאני, עם חברות זה בטח ובטח, אבל גם עם אנשים שאני עובדת איתם, הדבר הראשון שאני עושה, אני מסדרת להם את המחשבות. כן. וזה עובד, זה עובד מדהים. היום זה מאוד מודרני להגיד, מחשבה יוצרת מציאות, ומדברים על זה הרבה מאוד, אבל באמת, זה, ברמה הזאת שאת, שאנחנו מדברות, ואת אומרת לי את הדברים כמטפלת רוחנית, לא שאת מטפלת בי, אלא אנחנו חברות, תיאת, זה נכון. מין... אז... אני חושבת שזה משהו שהוא באמת יוצא דופן, וזה באמת, על זה נאמר המשפט הזה, אני חושבת. כן, אבל כן. אני רוצה להכניס תיקון קטן למשפט הזה, כי המשפט הזה תמיד מאוד הפריע לי. איזה? של מחשבה יצרת מציאות? כן. כן. תמיד נורא הפריע לי המשפט הזה. כי הרבה פעמים אנשים מפנטזים, ומפנטזים, ומפנטזים. ולא עושים כלום? וגם אם הם עושים, למה זה לא יוצא? גם אם הם לא, גם אם הכל ככה וככה, למה זה לא נהיה, או למה זה נהיה הפוך? אולי המחשבה התחילה ורק אחר כך המעשה? לא. כשיש את המחשבה, תלוי מה יש בלב. בלב אמור להיות אש. נכון. הלב זה אש. נכון. הריאות מצננות את האש. המחשבה היא הגורם היוצר, היא הרוח. עכשיו, כמובן שאש לא יכולה להיות בלי רוח. אבל אם יש יותר מדי רוח...
האש עולה חזק מדי. או לחלופין, אם הריאות מצננות מדי, האש לא תגיע למוח ולא יהיה לזה ביצוע. כלומר, שוב, אנחנו חוזרות למה שדיברנו קודם, לאיזונים העדינים, לאיזונים העדינים בתוכנו. כי תראו, אם אנחנו אוהבים מישהו, אנחנו עלולים לאהוב אותו עד כדי כך, שזה כמו, זה כמו במקום להדליק את האח כדי שיהיה לנו חם, נדליק את כל החדר. כן. זה עלול לשרוף. כן. ובאותה מידה, אנחנו יכולים עד כדי כך לפנטז שהבן אדם ירגיש לגמרי מנותק, כי הוא יהיה לגמרי לחוד בפנטזיות שלו. זאת אומרת שחייב להיות כאן איזשהו גורם מתווך פנימי של הגוף, של האדם עצמו, לקשר בין תבערת הלב למחשבה שהיא רוח. יפה. חייב כן. להיות גורם מתווך. הגורם המתווך הוא ריאות, וכמובן הגרון. כן. כמובן הגרון. הגרון מייצג דבר ראשון ולפני הכל את התקשורת. כן. תקשורת זורמת בין בני אדם. אם אין תקשורת, סליחה, אין כלום. נכון. אז כל אחד יכול להיות לחוד בפנטזיות שלו, במרכאות לייצר לעצמו מציאות, ולהתפלא שהיא לא קורית. או לחלופין, לאהוב עד כדי כך, או שהוא יפגע לעצמו בבריאות, או שהוא ירוס מערכת יחסים, כי זה יהיה לא מבוקר, והוא לא יבין למה הוא אוהב, למה זה לא מסתדר. זאת אומרת, חייב להיכנס לכאן גורם מאזן. נכון. חייב, אחרת אנחנו באמת הולכים מקצוות, וזה קשה שם. כן, אנחנו עוד עוד חודש תשרי עם אוזניים, איזון, זה דרך שבה... איזון האיזונים. כן, ממש. איזון האיזונים. כן. זה, כן, זה חודש יקר מאוד. מאוד. וחשוב מאוד, ואני חושבת שהחודש הזה נותן לנו הזדמנות משני כיוונים. גם מעלה על פני השטח עניינים משפחתיים, עניינים כספיים, עניינים חברתיים, לא פתורים, כל אחד עם שלו. זה מצד אחד, על מנת לפתור, לא בשביל לעשות לנו יותר קשה. זאת אומרת, צריך לראות את המתנה בעצם הקשיים. נכון. צריך לראות את המתנה בעצם ההזדמנות להסתכל שוב על נושא לא פתור. אולי הפעם אני אצליח לפתור. אולי משהו ששנה שעברה לא הצלחתי לחשוב, אולי הפעם אני אצליח להגיע לחשיבה חדשה. כן. או ליישום חדש. את יודעת מה זה מזכיר לי בלה? כשלפעמים בא אליי תלמיד ואומר, אני צרוד, אני חושב שאני לא אוכל לשיר היום. אז אני אומרת לו, אתה יודע מה? תיקח את זה כהזדמנות. זאת אומרת, אני בדרך כלל אומרת לאנשים לשיר ולא לחכוך את הגרון יותר מדי, כי אנחנו צריכים לגייס אנרגיה גם ממקורות אחרים של הגוף, לאו דווקא המתרים, לאו דווקא מתרי הכל, לגייס את השרעפת, עוד המון דברים, את כל השרירים הטבעתיים וכו'. וכשאדם צרוד, אז אני אומרת לו, בוא נמצא דרך לשיר עם הצרידות ופחות עם הגרון. זאת אומרת, למצוא דרך... לשתף את כל הגוף. בדיוק. ואז, ברגע הזה שהוא לומד איך באמת לשתף מקורות אחרים, הוא יודע שגם בזמן שהוא בריא, הוא יכול לשמור על הקול שלו ולהשתמש באותה טכניקה. זאת אומרת, שאם אני אקח את הדבר החשוב היקר הזה שאמרת כרגע, אם לבן אדם מסוים יש קושי משפחתי או בעבודה או כספי, לא משנה מה, הוא מוזמן לשתף עוד גורמים. בדיוק. עוד אנשים. יפה. לא לחשוב שהוא לבד ידע להסתדר והוא לא צריך טובות מאף אחד, אלא להפך. כמה שיותר לשתף ולהגיע סוף סוף לפתרון רצוי, זה אומר לגמור שיעור מסוים כדי שלא יהיה לו אותו קושי גם בשנה הבאה. נכון. וזו מתנה נורא גדולה. נכון. אז שוב, שוב, זו המתנה של חודש, כן. חודש של לול היקר. יפה. יפה. זאת אומרת, נורא חשוב לסלוח לעצמנו. אנחנו חס וחלילה עלולים להגיע למצב של לוותר לעצמנו מרוב סליחה עצמית. זאת אומרת שהגישה פה חייבת להיות עניינית, לדעת מתי אני באמת סולח לעצמי, זה כשאני מאשים את עצמי לחינם. כן. מתי אני צריך לשתף, ומתי אני צריך להתאמץ יותר, כי יכול להיות שיש בי איזשהו אלמנט עצל או אלמנט מתעלם, ואז אני צריך להתגבר על זה. כן, ותמיד טוב שיש מישהו שאתה יכול לסמוך עליו, שהוא יכול להאיר את הדבר הזה אצלך. נכון. זה, כן, זה השיתוף הזה,
אדם שאתה יכול לסמוך עליו, אדם שאתה אוהב, שאתה יודע שהוא יגיד לך, גם אם הדברים לא קלים, הוא יגיד לך את האמת. זה מסר מאוד מאוד חשוב, ועם המסר הזה אנחנו נצא להפסקה קצרצרה, נשמע את רוחמה רז בשיר שאני אישית מאוד מאוד אוהבת. אז אנחנו נחזור. שיבולת ירוקת העין. כן. מילים ואנחנו... לאה גולדברג, לחן נעמי שמר. ואנחנו כבר במיד נחזור. לעולם לא נשכח כי רגלינו דרכה בשבילים. לעולם לא נשכח כי עינינו טבלה בשמיים. כי צמחה במרחב הקמה בין אלפי שיבולים. שיבולת אחת דקה ירוקת העין. נתיבנו רחב והלכנו הלוך ומאוד כי אהבנו לצחוק וקיווינו לגבוה אם ליבנו איננו עונה לשמחה הגבוהה עד מאוד הוא עונה לכאב הגבוה זה שיר מקסים. טוב, נעמי שמר, לאה גולדברג, לחן שלמה עידו. לאה גולדברג היקרה. את יודעת, לאה גולדברג שמה פה בשיר הזה איזושהי אמת כל כך קסומה, כל כך גדולה, מגרגר אחד של של שיבולת. נכון. אפשר הרבה שיבולים. ריבו רבבות. כן. שדה שלם. אפשר להכין לחם לעיר שלמה, לארץ שלמה. הריבוי מדבר אחד קטן. זה שולח אותי למקום שנגיד מילה אחת טובה לבן אדם. איזה טובה עצומה נעשה עם מילה אחת, כאילו לא מאמץ גדול, מילה אחת, חיוך קטן. נכון. מחווה, לפעמים מילת עידוד. דבר קטן שאנחנו שמים. התכונה הזאת לבודד דבר אחד מתוך הרבים ולפיו לעשות אל הכלל, זאת אומרת באמת להתייחס אל אותה שיבולת וכמוה היו שיבולים רבות, ריבו רבבות של שיבולים. זה מהפרט להסיק אל הכלל, וגם העניין הזה של להתייחס אל הפרט כאל אל, כל כך חשוב, אל או אפילו אם נעניש את זה באלף, האנשה לאדם. כן, נמצאים בכיתה שלמה, הרבה ילדים, והמורה מתייחסת לכל אחד כאדם, כילד, כמשהו חשוב. כי כל אחד הוא אדם. כן, ולא כאל משהו. אני רוצה לרגע לחזור לשיבולת האחת היחידה הזאת, כן. שהיא כרגע נראית לי בתוך היד שלי יפה ומוצקה,
ואני אטמין אותה באדמה, ואפילו אני אשקה אותה, הדבר הראשון שיקרה לשיבולת הזאת, היא תרכב. ומתוך הרכב תצמח לשיבולת חדשה. זאת אומרת שאנחנו לפעמים אומרים לבן אדם משפט, מילה או מחווה, זה כביכול לא בסדר מה שאמרנו. כביכול זה מקלקל איזשהו סדר שמישהו היה רגיל אליו, אבל מתוך הקלקול במרכאות, כי זה לא באמת קלקול, יצמח פה דבר חדש, תודעה חדשה, מודעות חדשה, גישה חדשה. מתוך הלא טוב כביכול, בטח ובטח יכול לצמוח הרבה טוב. אלא אם אנחנו נתפסים ללא טוב, נתקעים שם ולא משחררים ואפילו שומרים טינה. אבל אם נשחרר את הטינה ונבין שכמו שאמרת בתחילת השיחה היום, שגם כשראית את השלט של מורים ליוגה זה לא היה מקרה, כי את לא מאמינה במקרה, אז גם משפט שהוא כביכול לא טוב, או מילה שהיא כביכול לא במקום, היא לא בחזקת מקרה או לא טוב. זה היה אמור להיאמר כדי לשבש איזשהו סדר שהוא כנראה לא תקין, כדי שאפשר יהיה לייצר סדר חדש. יפה. זאת אומרת, אם אנחנו נסתכל על האירועים בחיים שלנו מנקודת מבט חדשה כזו, אנחנו נגלה צמיחה עצומה, כי אז אנחנו ניתקע פחות, אנחנו ניתור פחות טינה, אנחנו נתחשבן פחות עם אנשים. נתחיל להתבונן, למה זה קורה? כן, אבל אנחנו גם נזהה את המתנות בתוך כל הדברים האלה, ואין דבר יותר גדול ממתנות. תראי לי מישהו שלא אוהב מתנות. כולנו אוהבים מתנות. כן, בהחלט. לא תמיד גשמיות, גם דברים כאלה הם מתנות. עוד הרבה יותר מגשמיות לדעתי. כן? יש עוד משפט בשיר שאני ככה מאוד מחוברת אליו, אם ליבנו איננו עונה לשמחה הגבוהה עד מאוד, הוא עונה לכאב הגבוה. לפעמים יש לי הרגשה שיש לנו נטייה להיענות לדברים הכואבים ולגלות סימפתיה לאנשים שנמצאים במצב קשה, הרבה יותר מאשר כשאדם נמצא באיזה שמחה או במשהו שטוב לו ולבוא ולפרגן. זה מין סוג של משהו שאני חוויתי כשאחותי נהרגה, והגיעו לנחם אותנו כל כך הרבה אנשים שלא הכרתי, והייתה מין הענות כזאת, אנשים רצו לעזור, לבוא ולתמוך ולהביע את ההזדהות ואת הכאב שלהם, וזה משהו שמאוד מאוד הקסים אותי. והרגשתי במיוחד עם ישראל שנמצא באיזה צרה, איזה התגייסות, איזה אהבה. זה מאוד מאחד, מלכד. כן, זה מאוד מאחד. מלכד את כולם. כן, וחבל לי שזה בימים שמחים לא קורה אותו דבר. כי אנשים בטבעה מתייחסים שונה לכאב מאשר לשמחה. נכון, זה לא ברור לי. אני אגיד את זה בצורה קצת כללית כרגע. כן. השמחה, גם כשהיא המונית, היא עדיין בווליום יותר שקט מהכאב. זאת אומרת שהכאב הוא תמיד יהיה יותר צורם, יותר בווליום גבוה, ווליום רגשי כמובן. כן. הוא יהיה בווליום יותר גבוה. כן, אמר דרמטי, בדרך אמרת לי דרמטי. שמשרת המון דרמה. נכון. ובמצבים האלה מאוד קל לפתח הזדהות. בעוד שבשמחה אנחנו נזהה יותר רוגע, יותר שקט, יותר שלמות. מן הסתם, אין שם כל כך הרבה מקום לדרמות, אולי קצת, אבל לא כל כך הרבה מקום לדרמות. אז האגו הפשוט של האדם לא מוצא כל כך את מקומו שם. הוא ילך יותר לכיוון איפה שהוא יכול להזדהות. כן. אבל במקום של ההזדהות יש לנו בעיה. כי אם אני מזדהה עם מישהו, אני כבר זהה לו. אז אני גם צריכה כבר עזרה. שוב, איזון. יפה. כן. Okay. כן? אז גם כשאנשים באו וכל כך תמכו וכל כך עזרו לכם בשעות קשות, אז מצד אחד כל אדם שבא לנחם ולעודד השאיר משהו מהאנרגיה הטובה שלו כדי שייתן לכם במקום שאתם עכשיו חסרים, וזה היה נורא חשוב ונורא יקר. זה באמת בא ממקום אמיתי. אין ספק, אין ספק, זה מאוד אמיתי, מאוד. אנשים, אף אחד לא הכריח אותם לבוא. נכון. ודאי. וכל אחד תרם משהו מהטוב שלו כדי
לתת עוד קצת אנרגיה שאפשר יהיה לקום מחר בבוקר ולהמשיך עוד יום ועוד יום. זה החוזק זה. של העם שלנו. זה חוזק עצום של העם שלנו. נכון. הלוואי שיהיו יותר ויותר אנשים שיכירו בזה, במופלאות של העם הזה. נכון. אני גם חושבת להתלקד. שברגע שידברו יותר על המופלאות הזאת, אז הרבה אנשים ירצו לחכות את זה. אבל ברגע שאתה מדבר על הדברים הלא טובים כל הזמן, וזה הופך להיות מין משהו שהוא... אנשים נחשפים במערומיהם, זה הופך להיות משהו שהוא כבר... שזה כיף אולי להיות במרכאות, כיף להיות אדם מפורסם, אבל אם התקשורת, או אני לא רוצה עוד פעם להגיד את המילה תקשורת, כי זה שוב כללי מאוד, אם היינו יותר נחשפים ויותר נותנים מקום לדברים הטובים, ולהראות את ההשפעה של הדברים הטובים עלינו, אני חושבת שזה היה גורם הרבה יותר לחיקוי ולעוד רצון של גם הדור הצעיר וגם בכלל של אנשים לחזור על אותם דברים. אני חושבת, אני חושבת שמכוח האהבה של האנשים בתקופה הזאת, פה בארץ, ישראלים, יהודים, בארץ, בעולם, אני חושבת שהמשפט הזה שכתוב לנו בספר במדבר, בד בבד יהיה, זה בפיתום הקטורת. כן, נכון. בד בבד יהיה, הדברים קורים בד בבד. יש לנו מישורים, יש לנו אנשים שהם בקצה אחד מסוים, שאנחנו אומרים שם חסרה אהבה. ויש אנשים שנכנסים לתהליך בדיוק הפוך. יש אנשים שלגמרי לגמרי התרחקו מהאמת, מהמקור, והאמת זה בורא עולם. הרי מישהו ברא את העולם הזה עבורנו, כי כשנולדנו, עובדה, הכל היה קיים עבורנו. זאת אומרת, יש מישהו... כדי שיצטרכו זה את זה, כדי שיצטרכו זה לזה. יפה, לכל דבר יש מקום. נכון. אני חושבת שלכל אדם יש מקום, לכל דעה יש מקום, לכל מגמה יש מקום. ושוב האיזון. יפה, האיזונים. אנחנו חוזרות לזה כמו איזה מוטיב. כי זה נכון, האיזונים, זאת אומרת, גם אם אנחנו נקשיב לתקשורת לא כל כך אוהדת, עכשיו זה תלוי בי בלבד, כמה כוח אני אתן לזה, כמה תשומת לב אני אתן לזה. נכון. אני הפרט, כמו שיבולת, אני הפרט בוחרת למה לתת את הכוח שלי. אז את במקום שאת כן יכולה אבל לעשות, אבל לא כולם. אז לכולם. זה מה שאני מנחה ומלמדת. כן. וככל שיותר אנשים ילמדו את זה נכון, יש גם דברים לא נחמדים, כי הכל קיים בו זמנית. כן. ואמר שלמה המלך, מה שהיה הוא שיהיה, ואין חדש תחת השמש. עכשיו, מה כן חדש? הכל תלוי בי. אני בוחרת לשים תשומת לב על דבר מסוים, ולא, אני לא אשים תשומת לב על דבר אחר, כי הוא נראה לי פחות. עכשיו, מה שאני בוחרת לשים עליו תשומת לב, שם הולך הכוח שלי. נכון. אני צריכה לדעת שלשם הולך הכוח שלי. וגם מתוך זה שאת רואה את הדבר שלי, אז את גם יכולה להבין, ללמוד מה צריך. כן, אבל אני לא אתן לו תשומת לב. כן. אני לא אתן את תבערת הלב למקום שאני לא רוצה לחזק ולגדל. אני אחפש את האפיק שיותר מדויק עבורי. כן. זאת אומרת, ואם יותר אנשים ילמדו את זה, ויזדהו פחות עם דברים, או במרכאות, כן? יתרגזו פחות מאמירות לא נאותות, כי הן קיימות. או מהתנהגות לא נכונה, כי היא קיימת. אין מה לעשות. זה הכל קיים בו זמנית. כן. כן? אז כשאדם ידע שהבחירה בידו למה לתת כוח, לאן לנתב את האנרגיה היקרה, את תבערת הלב האמיתית, הדברים כבר ימצאו את מקומם, ימצאו את האיזון. כי זה תהליך. כמו שאני אומרת, אתמול צחקנו על זה קצת, אני עם חברה אחרת שלי, שאני אומרת, בנפש שלנו אין כפתור און אוף. שום דבר לא עובד ברגע, זה הכל תהליך. כל דבר יש לו את המהלכים שלו, את ההבשלה שלו, את התמאה שלו, כל דבר לוקח את הזמן. לאט לאט. עכשיו, אם אני אבוא ואני אשפוט מצב מסוים, או אדם מסוים, אני אשפוט אותו, אני אדון אותו, אז אני דנה אותו על פי מה שהמודעות שלי קולטת באותו רגע. מאיפה אני יודעת מה הוא יבין מחר בבוקר?
מה הוא יעשה מחר בבוקר. איזה תהליך הוא עבר עד עכשיו. מי שם אותי לשופט? כאילו, אם אנחנו נתייחס למשל לפרק פ"ב בתהילים, זה פרק מאוד מאוד מכונן, מאוד מאוד יקר, אני לא יודעת אם את יודעת אותו. איך הוא מתחיל? מזמור לאסף, אלוהים ניצב בעדת אל, בקרב אלוהים ישכון. כן. עד מתי תשפטו עוול ופני רשעים תשאו סלע? שפטו דל ויתום, אני ורש הצדיקו. פלטו דל ואביון, מיד רשעים הצילו. לא ידעו ולא יבינו, בחשכה התהלכו. ימותו כל מוסדי ארץ. ואני אמרתי, אלוהים אתם, ובני עליון כולכם. אכן, כאדם תמותון, וכאחד השרים תיפולו. קומה אלוהים, שפטה הארץ. כי אתה תנחל בכל הגויים. כי אתה תנחל בכל הגויים, נכון. כן. זאת אומרת שאם אדם שופט, אלוהים איתו. אבל רק אם הוא שופט אמת. בהחלט. אז מי אני ש... מה, אלוהים שם אותי כשופט? אני לא רוצה לשפוט אנשים. אני רוצה להושיט יד. אני רוצה להטות אוזן. אני רוצה לשים תשומת לב. אני רוצה לעזור. לשפוט? אני לא חושבת שזה המישור שאני רוצה להיות בו. ואני לא שם. עצם המילה לשפוט, השפיטה, זה כבר... נכון, זה כבד משקל. כן. נכון? זה כבד משקל לחלוטין. כן. בכלל, להשתדל לא להיות מהמחמירים גם. תמיד להסתכל על, על הצד הטוב יותר, על לנסות להבין, לפתור דברים זה יותר. זה מה שתמיד אומר לנו רבי נחמן על פי התורה שלנו. תמיד לחפש את הטוב. בכל נקודה, איך הוא אומר, גם בגדול פושעי ישראל, יש נקודת אור. במעשים הכי לא טובים שאדם עושה, אפשר למצוא ולו דבר אחד טוב שהוא עשה. עכשיו, אנחנו ניתן פה אנלוגיה. אם נחשוב לרגע בדמיון על החדר הכי חשוך עלי אדמות, ונכניס לשם נר אחד קטן, האם הוא יהיה החדר הכי חשוך עלי אדמות? ממש לא. כי כבר יש שם נר אחד קטן. זאת אומרת, אם אנחנו רואים דבר לא טוב שקורה, ומשהו בתודעה שלנו, יחפש מיד מה כן טוב, אז כל הלא טוב הזה כבר לא כל כך לא טוב, הוא כבר כן טוב. כבר יש בו משהו טוב. עצם זה שקיים נר אחד קטן, זה כבר יש אור. כן, זה כבר מרחיב. אין חושך. מרחיב לנו, כי חושך, המילה חושך, אנחנו מדמיינים חושך כמו עלתה, כמו מקום שהוא משולל אור פיזי. אבל חושך, במובן הרוחני, הכוונה היא לחושך רגשי. הכוונה היא לתחושת חוסר אונים. הכוונה היא למה שאנחנו קוראים dead end. שאנחנו מרגישים מקום ללא מוצא, שהכעס מציף ולא רואים מעבר, שהעצב מציף או הבדידות, או כל הרגשות הקשים האלה, הם אכן נותנים חוויה של חושך פנימי. עכשיו, הגדולה שלנו כבני אדם, בנקודות האלה של החושך, לחפש מה טוב. זאת אומרת, לכאן, אם אנחנו נסתכל על ליקוטי מוהר"ן, על רבי נחמן, על התורה שלו, לכאן הוא מנתב אותנו. לא משנה מה קורה. ותראו, הוא חי באירופה בזמנים מאוד קשים של פוגרומים, ושם למצוא טוב היה מאוד קשה, זה היה אתגרי לחלוטין. גם לנו פה במדינה הזאת, כל הזמן יש פיגועים וכל הזמן מלחמות, ממלחמה למלחמה, ממבצע למבצע. גם לנו קשה למצוא טוב. המציאות שלנו היא לא פשוטה, היא מורכבת מאוד. עדיין הגדולה שלנו כיהודים לחפש את הטוב בכל נקודה. כי אם אנחנו נתפס ללא טוב, תבערת הלב תלך לשם, ואז זה יהיה הרבה לא טוב. הצפה של לא טוב. כן, הצפה. כאילו לא יהיה לנו אוויר. וזה יהיה, הולך להיות ממש, ממש גרוע עבורנו. חבל. בעוד שאם אנחנו נחפש נקודה טובה. ותראו, זה אחד הדברים היותר יקרים שהאהבה יכולה לתת לנו. כי אדם אוהב בטבע שלו, מעצם קיום האהבה, קיימת השלהבת הזאת שמאירה. קיימת השלהבת הזאת שמסרבת לשפוט. קיימת השלהבת הזאת שאומרת,
לא יכול להיות שהכל רע, חייב להיות משהו טוב. נכון, פלוני עשה משהו לא טוב לחברו, אבל חברו יגיד, אני לא רוצה להקפיד עליו. אני לא רוצה להקפיד עליו, בטח היו לו סיבות שלו ואני עדיין לא יודע אותם. זאת כבר נקודה מקלה. זאת אומרת, יכול להיות שהמעשה שנעשה הוא מעשה מאוד לא נעים, הוא מאוד לא נוח. אבל אם הבן אדם ייקח את זה ויגיד, אני לא יודע את התמונה כולה, אני לא רוצה להקפיד עליו, אז זה כבר לא חושך. זה כבר לא ייתן מקום לתינה. אבל יש לנו כאן רווח מאוד גדול אם אנחנו לא ניתן מקום לתינה, לא ניתן מקום לחושך הזה. כי החושך הזה יוצר בגוף חסימות. הוא יוצר לנו בגוף קיבוצים מאוד מאוד קשים, שאחר כך אנחנו עובדים קשה כדי לשחרר אותם. מי כמונו יודעות את זה? אוקיי? זה אמריקה פה. אוקיי? אז זה כבר משהו אישי בינינו, סליחה. כי החושך הזה הוא באמת מאוד מקבץ, והוא יוצר חסימות. ולהגיד את זה בשפה קצת פחות נחמדה, חסימה זה מחלה. כן. חסימה זה יכול להיות מיגרנה, חסימה זה יכול להיות בעיות במעיים. והגוף לא שוכח, ועוד חסימה ועוד חסימה. ועוד חסימה ועוד חסימה, ולא עלינו מגיעים למצבים של מחלות הרבה יותר קשות, שמיותרות. כל זה נובע מגישה פנימית, ורוב הפעמים זה גישה פנימית של האדם כלפי עצמו אפילו. כן. הוא אפילו לא יגיד את זה בכל רם לכולם. Mm-hmm. גישה okay. פנימית מאוד חשוכה, מאוד שלילית. זה מתחיל בזה, הכל קשה. המילה הזאת, כן. הכל קשה. אל תשאלי כמה היה לי קשה. אל תשאלי, קרה שם משהו נורא. הכל קשה פה, הכל קשה שם. לא, בואו נירגע. לא הכל קשה. יש מה שיותר קשה, ויש מה שפחות קשה. מה שפחות קשה, הוא לא קשה. כי הוא כבר פחות. יש כאן נקודה טובה. זאת אומרת, אם השפה הפנימית של הבן אדם אומרת יותר מדי מילות שלילה או יותר מדי קשה, אפשר להתחיל לוותר על המילים האלה, אפשר להתחיל לסנן אותם, אולי להמשיך להגיד אותם, אבל להגיד אותם פחות פעמים. נעים לי אבל קצת פחות היום, או היה אתמול קשה אבל בכל זאת קרה משהו טוב. לא, אפילו לא להשתמש במילה קשה. אבל הבן אדם מתעקש להשתמש במילה קשה. אז בסדר, שישתמש במילה קשה, אבל שיזכור שגם היה משהו טוב. כן. זאת אומרת, נתחיל באיזושהי דרך מאוד מינורית, אבל היא חייבת להיות התחלה, שיש פה כוונה מאוד מודעת, מאוד ברורה, לאן אני הולך עם זה. אם אני רוצה ללכת לכיוון האור, לכיוון האור הפנימי, אור רגשי, אז אני חייב להשתמש במילים שמאירות את זה. כל מילה היא נר. כל מילה היא נקודת תאורה פנימית. בעוד שמילות שלילה או מילות בלימה הן מילים שמחשיכות, הן מילים שמונעות. אני לא, אני לא, לא, יותר מדי לא, לא רוצה, לא יכול, לא ראוי, לא. יותר מדי לא בחיים מייצר יותר מדי לא בתוצאות. בעוד שאם אנחנו נהיה ביותר כן, ביותר חביבות, חביבות עם עצמנו, חביבות מחשבתית שלי עם עצמי בתוכי. רגע, מה, אני לא מגיע לי להיות חביבה עליי? מאוד, איך? לא מגיע לכל אדם להיות חביב עם עצמו? בוודאי, כי אם הוא יהיה חביב עם עצמו, יהיה לו קל מאוד גם להיות חביב עם האחר. כי זה כבר קיים, הוא בונה את זה. נכון. יהיה הרבה פחות רוגז, יהיה הרבה פחות כעס, יהיה הרבה יותר, מה שרבי שמעון בר יוחאי היה אומר, תלבין שיניים, כלומר תחייך. כשאדם מחוייך לעצמו מבפנים, הרבה יותר קל לו לחייך גם כלפי חברו. בהחלט. הרבה הרבה יותר קל. יפה, יפה. אני חושבת שאת הנושא הזה של אהבה, אם זה היה תלוי בי ובי בלבד, הייתי יכולה לדבר על זה שנה שלמה בלי הפסקה. כן, נראה לי, אין לך פה שום דף. אני אומרת לעצמי, בלה, קשה פרקים. שום דבר. שום דבר, זה כיף. מה שאני רוצה לשידור הבא, אני רוצה לפתוח בנושא חדש, ואנחנו נתייחס למה אומרים האיברים בנוגע האיבר עצמו,
מה הוא מייצג לנו, וואו, ומחלות. מעניין. כן, זאת אומרת, הנושא הזה של האיברים, והמחלות, והקשלים, והקשיים, ופה נתפס, ופה כואב, ופה זורם, ופה לא. אני בטוח אקשיב לך בשבוע הבא. אני מאוד אשמח. בלי נהדר, בוא נגיד כך. בלי נהדר, בעזרת השם. זכור אם יש לי הופעה או אין לי. אני כרגע מבולבלת. אבל אני אקליט לי את זה. באמת. לא, זה קיים כשידור חוזר. כן, שידור חוזר, החיים הטובים. רדיו. רדיו החיים הטובים. רדיו החיים הטובים. יום ולשור, רואי המנהל, המקסים, ששמחתי להכיר גם אותו. באמת מאוד נעים כאן, אווירה כן. מאוד מיוחדת. מתאימה לנושאים המשודרים כאן. כן, אני רוצה להגיד שוב תודה לך, רוחמה. תודה לך, בלה יקרה. ותודה לרואי, ותודה למאזינים. שתהיה לכולנו שנה נפלאה, שנה טובה. שנה טובה ונפלאה ופוריה. ומחויכת. תכלה שנה וכללותיה. ותחל שנה. וברכותיה. אמן. אמן. תודה שהערכת אותי. תודה שהיית. ממש כיף.